היא לא שם. לא יכול להיות. היא אמורה להגיש את העבודה. תבדוק, תבדוק שוב. אני לא הולך תבדוק אותנו. אני לא יכול. אמרתי לך, אסור שידעו עלינו. וגם אם ידעו, אז מי ישמע? את הסוף של רומאו ויוליה קראת? לא, אתה לא חי בסרט, אתה חי במחזה, זה יותר גרוע. תקשיב, מצליח, היה לי אתמול את היום הכי מדהים בחיים שלי. אז סיפרתי לך על הקטע שאימא שלה נכנסה. 17 פעם כבר, יאללה, בוא. טוב, שנייה, נו, אז רק תן לי להתקשר אליה, לבדוק שהכל בסדר. שנייה. היא לא עונה. זוננת אותך, זה מה שאני הייתי עושה במקומה. אני מכירה את הקול שלך. בואי. אמא, מה את עושה? הלו? אז חולי עכשיו זה רומר? מה קרה, שייקספיר? אתה רואה? בדיוק כמו רומאו ויוליה.